כך התחיל הטיול. נסיעה בדרכים ללא סוף, נופי מדבר מחליפי צורות, וקולו של אבי המרביץ טובה. זוהי נמיביה. אנחנו עכשיו מתחילים את הטיול ממש. הדיונות האדומות של ססרן. הרי חול ענקיים, מזמיני צילום עם הצלחה מובטחת. הבוקר המעונן שאיים להרוס את המראה רק הוסיפו צבעים לנוף. בוקר במושבה הרועשת של דובי ים בקייפ קרוס. מחליפים חוויות אחרי ליל דייג בעומק הים. הגור הזה מרחב בקלילות של דובים על גבי הסלעים לכיוון אמו. איך הוא יודע לזהות את אמו בין אלפי האימהות על החוף? מישהו יודע? החלב נגמר, אבל הקטן לא מוותר, ועם כל 200 הקילו שלו, מדלג בעדינות וברוך מעל אמו ומחפש. אולי בצד האחר נשאר משהו. ביקור קצר בוולדיסווי אצל להקת פלמינגו. סימפוניה של חיות. האוזניים משחררות חום. כחום היום. זה כמעט הכי קרוב שאפשר להיות פילים. על הפילים האלה עובדים עבודת מחקר, מתקרבת פילה עם משדר עליה. אתם רואים? מעלה על הגב. על הגב. הקטנים חמודים. על המעל הראש. קצת שקט חבר'ה. יש פה פילים מיוחמים, חבל לכם על הזמן. דמדומים בבור המים בשמורת אתושה. ושני תנים מנצלים את הרגע ויוצאים להשתעשע קצת. חיי הלילה ליד המים. בזמן השתייה החיות פגיעות במיוחד, והגישה למים מלווה בהמתנה ארוכה לבדיקת השטח. הרעמים, האורחים החדשים שהגיעו, ממתינים בדריכות. הפעם זה לא הצליח. ההורג החברתי, ציפור קטנה וחרוצה שבונה את קני הענק שלה במאמץ קבוצתי. כל פתח הוא משכן לזוג. עוד בורות מים בשמורת אתושה, שמורה ששטחה כ50 מגודלה של ישראל. אז איפה הוא שניסה? כלום? The phone shoulder, yes. Yeah. The patch. Yes, the black patch. כנראה שכך נראה גן העדן. אוקיי. Yeah, that's why... את לא דוקטור דוליטל. כך נראית ג'ירפה שלגמה קצת יותר מדי. אולי אריה מגיע. זהו, עכשיו לכל המנגל שלנו נשתמש. אפשר להזמין אותם לקורס הישרדות, רוני, רואים שלא היית בצוות אוויר. ללמד אותם. שבט בושמני בפאתי מדבר קלהרי. אחרי ששטחי הציד שלהם נחסמו, הבושמנים עושים הסבה מקצועית, וללא ציד הם פונים לעסקי תיירות.
תרבות הולכת ונעלמת. Cut, put it next to the heat. So now the root starts crying. Move up and down anymore. So הבחור מפגין את כישורי הציד שלו בגניבת הכדור. טטנוס הלסת מנהלת. שלא להשתמש בהם, לפעמים שהם צריכים לקבל עצות מראש מחלקה, מפרופסור, מזה למעלה, זה דרך התקשורת הזאת, אומר להם לא, זה לא טוב, לכו תחפשו משהו אחר, תשתמשו בזה, תשתמשו בזה. עוד בור מים, הפעם באירינדי. שיעור ב"הגודל כן קובע". יש עוד מישהו שלא הבין? זה לביאות, מתהלכות לנו ליד החדר. החוויה של הלילה האחרון, המראה מהחדר.